הליצן עלתה מן הים. יותר נכון, היא צפה מעל פני המים והגיעה לחוף באפיסת כוחות. מצאנו את ניצן בחוף ניצנים. היה לה קרס גדולה תקועה בגרון, שנאלצנו בניתוח עם הרדמה כללית להוציא אותו. היא פשוט הסתובבה בים הזה בטח חודשיים ולא יכלה לאכול כלום בגלל שהיה לה תקוע קרס נוראי, והגיעה מורעבת לחוף. כנראה שהיא הייתה מתה אם לא היו מביאים אותה לכאן. סוף סוף הגיע יום השחרור. בחצי שנה האחרונה שעתה ניצן במיכל המים שאליו הוזרמו מי ים טריים. היא עברה בדיקות, קיבלה תרופות והתגברה על הטראומה שעברה. עוד דקות ספורות תעלה ניצן לסירה ותוחזר לים. ברגעים האחרונים שלה כאן היא תקבל זריקת חיזוק כדי שתוכל להתמודד טוב יותר עם הסכנות הצפויות לה. קלציום זה דבר שתצטרך עכשיו הרבה, בגלל שעכשיו היא נחשפת לשמש אחרי תקופה ארוכה מאוד שהיא לא הייתה בשמש. מחזיקה לגפיים? את הגפיים, תתחיל תכף להשתולל. צבי הים מסתבכים ברשתות הדייג ומתים בטביעה. הם נפצעים מכרסי הדייגים ומכלי השייט המהירים סמוך לחופים. ניצן היא כבר הצבא השישית שחייה ניצלו הודות למרכז ההצלה, ועכשיו היא בדרכה הביתה אל מקומה הטבעי בים. תראה לה את הים קצת שהיא תדע ש... הנה, היא כבר מתחילה עם השחייה. די, די חמודה. פשוט תשים אותה למזרון. כן, יפה. תורידו אותה לאט לאט. כל הכבוד, יפה. תוריד אותה עוד. תוריד אותה, וואי. תוריד אותה מהברכיים שלך. יש. שחרר, שחרר. סלמת לך, כפרה. זהו, הגיע הזמן. נגמר כל הבלגן הזה. קצת עצבות, אה? איזה עצבות? חצי שנה היה עצבות שהייתה שם בעיגולים. נגמר העצבות. הנה, תסתכלי, זה ים יפה בחוץ. Thank you.